החסיד רבי מוישה מייזליש. החסיד רבי מוישה מייזליש היה בטבעו רחב הדעת והלב ותקיף בדעתו. עוד בנערותו הצטיין בכישרונותיו, תפיסה מהירה והבנה וזיכרון נפלא. שקידתו הייתה בהתמדה גדולה, ומזמן לזמן עלה בעילוי אחר עילוי בידיעותיו. וכששלחו הגאונים רבי שכר, אחיו של הגרא, הגאון מבילנה, הגאון רבי אליהו ורבי אברהם בנו, עם אחוזת מרעב תלמידים מופלגים לברלין, היה אז כבן 30 בערך, בברלין למד שפות אשכנזית, היינו גרמנית, צרפתית ואיטלקית, והיה עסוק כל הימים לרבות הלילות בקריאת בספרים שונים, רובם ספרי מחקר שרובם לא ראה מקודם. והערות למטה כתוב, כל ימי היה רבי מוישה מספר הברכה שברך אותו אותם הגראה לפני נסיעתם לברלין, ואמר להם, בני, הננה ידעתי כי הדרך אשר אתם מתכוננים ללכת מסוכנת היא, וזה לי כ-40 שנה שסבבתי במדינת אשכנז, ועדיין היו בה אז גדולי תורה. בכל זה היה החומר מושך לתענוגי עולם הזה, ובפרט עכשיו יברך אתכם השם יתברך וישמרכם. כן, אז הוא נולד בשנת תק"ה והיה בעל כישרון מיוחד ללמוד שפות, ללימוד שפות. הוא היה אומר שבזמן שישב בברלין היו כ"ד 24 שעות מעת לעת מעטים לו. רבי מוישה היה נושא חן במראהו הטוב ובדבריו המחוכמים, ובטבעו העליז ונשא חן בעיני אחדים מגבירי ברלין, שהיו להם בתי עקד ספרים וישאילו לו ספרים שונים לזמן הדרוש לו. כשהיה מחזירם על ידי הדואר, היו שולחים לו תמורתם אחרים למקרא, וכך נהג כל הימים. כשנתיים אחרי שובו מברלין, התמנה לסופר ונאמן הקהילה בווינה, ובכישרונותיו על הנעלים וחריצותו הגדולה הפיח רוח חיים בכל ענייני הקהילה, והגרא היה מפליג בשבחו, אשר מימות היסוד לא היה כמותו. היסוד זה הרב יהודה ספרא ודיינה, שהיה מכין ומסדר סדרי הדין, תורה והסכסוכים. הגרא לא ידע שרבי מוישה הוא כבר מחסידי חב"ד, כי כשהיה הגאון הידוע רבי יוסף קולבו בווילנה בשנת תק"א, שנת 1731, והוא אז כבר חסיד נלהב, היה אחד מהטוענים אל הגרא שיקבל את הרב הקדוש רבי מנדלי מהורודוק ואת רבנו הזקן לראיון, וכמה מהמצוינים ובתוכם רבי מוישה נמשכו אחריו. כשהיו הרב הקדוש רבי מנדלי ורבינו הזקן בשנת תק"ב 1772, שם טרם הכרזת החרם התקשר רבי מוישה לרבינו הזקן וישקוד בלימוד החסידות. ישיבתו של רבי מוישה בפטרבורג, אודות ההשתדלות להעביר מחשבת הצורר דרז'אבי, עשתה רושם אז עליו, כי להיותו אוהב מושכלות, שומע ומבין שפות שונות, ושקדן בקריאה, ואצל רוב נסיכי ורוזני פטרבורג היו בתי עקד ספרים, היה מבלה רוב עיתותיו שם, מה שהוסיף חוכמה על חוכמתו. עד כאן יחי אדוננו מולנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד.